קיצור, מה אני בא להגיד לך? אני בא להגיד דבר כזה, אם אנחנו תכלס נזכיר מלון. נזכיר מלון, את כל המלון. מה זה נזכיר? לא נזכיר מלון, כל המלון. צריך חדר אחד גדול, משהו קטלני, את יודעת, ענק. שאין דברים כאלה, אז רק אז אנחנו נוכל לשבת באמת כל המשפחה ביחד. תחשבי, זה גם אנחנו, גם יפה, גם הילדים, גם... כל הילדים. הגיסים, הגיסות, חתנים, כולם. ג'ימי יוכל לבוא. אני אומר לך, זה יהיה קטלני, זה יהיה פנס. רגע, ואיפה? אני חושב עוד משהו, רגע, אני חושב אם אנחנו בעצם ניקח את המלון ההוא... את יודעת מה? זהו. יש לי רעיון. אנחנו צריכים להזכיר באמת משהו כמו הלופט הזה, אבל לא פה ככה קרוב, משהו רחוק. רחוק, משהו שיהיה כיף לנסוע, שיהיה כיף להביא את הדברים, להתארגן, עניינים. סיגריות. טוב שאפשר להשאר. הכל בקיצור, אני אוהב לשתות, תאמין לי, אין כמו לשתות, לשתות יותר טוב מכל סדרה שיש, אני נגמר כזה. מה אתה אוהב עוד? מה אתה עוד רוצה לעשות? אני רוצה קצת לעשות בזה, אני עכשיו עם אשתי, ניתן קצת כאלה, אתה מבטיח שזה יהיה? בעזרת השם יהיה, אבל רק בעזרת השם, אני לא רוצה לדבר, אסור לי. אסור לי לדבר. וואו, מעשים טובים. שימי לב, היא לא מחשב לי לדבר. היא מה שהיא אומרת. אני לא... עד אתה, באמת. מה שהיא מחליטה, אני אחרי זה... לא מגרדת לך אוזן, תגיד לי. באמת יש לי קצת נזלת, אם אתה יכול. לא פרענותי. קיצור, מה אתם אומרים? אני אומרת שאתה מגזים. כולם ביחד זה בעיה? איפה תעשו כולם? די. מגזים. מה קרה? איזה מגזים? אז בוא תדבר. אנחנו רוצים כאן כל לעשות המשפטים. זה נקרא מגזים? וואלה, קאט וכולם. מה? אז בכולם על איזה... סתם. די ג'ימי! די! בקיצור, מה שלא, סתם, אני צוחק הפעם באמת, מכל הלב, אומר לך מבפנים, מתוך עליי, אם לא, תראי לי ג'קי בן ענניה. אוי, אני לא יכולה יותר. איזה יפה וזה יוצא. ג'ימי, בוא נזרוק. אני עכשיו אזרוק לכלב שלי, תראו איך הוא מביא לי את כל מה שאני זורק לו, שימו לב. רגע ג'ימי. תראי אותי. ג'ימי, תפוס. באתי לך, תפוס. ג'ימי, תפוס. יופי, תודה. תודה, ג'ימי. תביא. ג'ימי. עזוב. תביא. לא צריך. לא, אני אומרת, אני אומרת טוב, רגע, אני רוצה לשבת קצת. לא, זה הכיסא שלי. רגע. קיצור, אני מדבר איתכם ככה, יענו. אומר לכם תכלס, אני הכי מבסוט. פעם אחת אנחנו נעשה כל המשפחה ביחד פסח, אני אהיה מה זה מבסוט עליכם. וכולכם תפוצו עליי, מבטיח, אני אישית, מבטיח שאם לא, קוראים לי ז'קי בן חנני. הבנתם? אני אומר, אין, בדוק. כולכם תהיו מזה. יאללה כבר, בואו נעשה פסח פעם אחת ביחד כולם. ואם זה לא בפייסבוק, 1,000,000 צפיות, אני רוצה לראות. חבל לכם על הזמן, אני אומר לכם, חבל לכם, אני אקרא אתכם. אני אתלוש לכם איזה... אני...